שלום לכולם, הגעתם לשיעורים של Grace Design והפעם נראה איך לעשות אפקט של מצלמה נעה ככה שאובייקט נע בקצב שונה של אובייקט אחר. בואו נראה משהו בסגנון הזה. נראה עוד פעם. אוקיי, בשביל זה אנחנו צריכים תמונה. השתמשתי בתמונה פה של מטוס קטן וחמוד על רקע של סככה. אנחנו צריכים להפריד אותו מהרקע שלו ולשמור בפוטושופ כמובן תמונה אחת של הרקע בפורמט JPEG ותמונה אחת של האובייקט, המטוס במקרה הזה, בפורמט PNG כדי לשמור על השקיפות. בוא ניצור קובץ חדש בפלאש, File New, ונבחר ב-Action Script 3 היות ואנחנו הולכים להשתמש בו בתלת ממד. תפריט פייל, נלך ל-Import, Import to Stage ונבחר את התמונה של הרקע בלבד. הנה רקע. אוקיי, אני אקטין תצוגה, קונטרול מינוס, שנראה זה יותר טוב, ונהפוך את התמונה הזאת לסימבול. חיצה על מקש F8, תפתח את החלון הזה, תדאגו שהאפשרות בטייפ היא מובי קליפ. אוקיי, בספרייה, לייבררי, מופיע לנו סימבול אחד וזה המובי קליפ הזה. ועכשיו אנחנו צריכים לשנות את המרחק שלנו ממנו. אנחנו יכולים לשנות נקטין קצת חלונות. בחלון הפרופרטיז אנחנו יכולים לראות פה את ה-Position and Size. יש לנו X, Y, וב-3D Position and View יש לנו Z. Z זה המרחק. בואו נשנה אותו ל-1000, ככה שזה יראה כאילו אנחנו רחוקים ממנו. התמונה לא הוקטנה, רק התרחקנו. ועכשיו נגדיל אותה עם או עם ה-Free Transform, או פשוט עם חלון ה-Align, נגיד לו Match Size, כאשר ה-To Stage מסומן, אז הוא יתאים את הגודל שלו לבמה, את הרוחב ואת הגובה בכפתור הזה. ורק נמרכז אותו אישור אנכי ואישור רוחבי. אוקיי, נזיז אותו קצת בגלל המיקום הזה, הוא לא התיישר. אוקיי, נראה לי טוב. בוא נביא את התמונה השנייה, File Import to Stage, וזה המטוס. הנה המטוס, נמקם אותו פה, וגם אותו נהפוך למובי קליפ F8, או לחיצה עם קליק ימני, convert to symbol, movie clip, אוקיי. גם אותו נשנה בציר ה-Z, אבל אותו נשנה פחות מ-1000, נבחר ב-300, אוקיי. ואת שני הסימבולים האלה נעטוף ביחד בסימבול אחד, נסמן אותם, נלחץ שוב על F8, וזה יהיה כבר הסימבול השלישי שעוטף אותם. ונגדיל תצוגה שנראה, שימו לב, אני אזיז את הסימבול הזה עכשיו עם החץ השחור פשוט ותראו מה קורה. התמונות הזאת בקצב שונה, וזה היות והציר ה-Z שלהם שונה בתוך המובי קליפ. עכשיו נוסיף פה אנימציה בקיפרם הראשון, קליק ימני, Create Motion Twin. נאריך קצת את הזמן הזה פה, נגרור את הקצה ונוסיף פה קיפריים, לחיצה על F6, תוסיף פה נקודת שינוי, הנה היא פה. נזוז עם ההדר להתחלת הסרטון, נקטין תצוגה, ונגדיל קצת את התמונה הזאת עם ה-Free Transform פשוט, נשנה את הגודל עם Shift כמובן, כדי לשמור על פרופורציות, ונזיז אותה קצת הצידה. עוד עד שאני אראה פה את ההתחלה של הבמה, אני אחזור קצת שזה יחסה. אוקיי, אולי קצת למעלה. אוקיי, בוא נזיז את ההדר לראות. יפה, נוסיף לו קצת זמן, נזוז פה קדימה ונוסיף פה מקש F5 כדי להוסיף זמן. ומה שעוד אני רוצה לעשות זה להוסיף פה תאוצה בחלון הפרופרטיז. כאשר האנימציה מסומנת, אפשר לראות אפשרות שנקראת Ease, נשנה אותה מ-0 ל-100,
ככה שלקראת סוף האנימציה, לקראת הקיפרים הזה, התנועה תעת. בואו נבדוק, Ctrl Enter, להציג את הסרטון. וזו התנועה. שני האובייקטים נעים בקצב שונה. זהו, מקווה שנהנתם, נתראה בשיעורים הבאים.